TM250MXFI 2013. זהו השנה הראשונה למעשה שאנחנו מקבלים פה בארץ את ה-TM הזה, מדגמי המוטוקרוס. עד היום נהננו כבר שנתיים מדגמי האינדורו של חברת TM. ה-TM מגיע אלינו עם בולמים של קייאבה 48 מילימטר מקדימה, שיכולים להתחלף בבולמים של מרזוקי. מאחורה יש לנו בולם של זקס, שיכול לבוא גם בולם של TM מקורי. המנוע מיוצר על ידי חברת TM, מנוע 4 פעימות, 250 סמ"ק, מוזרק דלק עם שתי מפות הצתה, מקורר מים. תנוחת הרכיבה ב-TM הייתה לי מאוד מאוד נוחה באופן אישי. אהבתי מאוד את הכידון, אהבתי את איפה שהוא נמצא, אחרי הקפה או שניים על המסלול, הרגשתי ביטחון והרגשתי שאני ממש יכול להתחיל לתת בגז. מנוע של TM, מנוע מעולה, יודע לגרגר בטורים נמוכים, בהילוך גבוה, ביציאה מסיבוב. תגובת המצערת נעימה מאוד, האופנוע לא מרגיש כאילו הוא הולך להתפרץ עליך ולעשות לך משהו רע בכל רגע נתון ברכיבה. אתה מרגיש כאילו אתה בשליטה לאורך כל הדרך. וכל זה נותן ביטחון על האופנוע. המתלים הקדמיים עובדים באופן יפה מאוד. אני מאוד אהבתי את הצורה שמגעצים את הבמפים הקטנים דווקא על המסלול, מאשר הקפיצות הגדולות. בכניסה לקפיצות קצת הרגשתי טריקה קלה, אבל בנחיתה הוא עבד נפלא. ההיגוי של האופנוע הזה הוא נהדר, אני מאוד אהבתי את איך שהוא יושב בתוך הפנייה. למעשה אתה מרגיש כאילו אתה יכול לשים את הגלגלים איפה שאתה רוצה. לסיכום, TM250MX, אופנוע מצוין. אישית מאוד אהבתי, מאוד התחברתי. אני חושב שהאופנוע הזה הוא בנוי ממכלולים מעולים, שיוצרים ביחד הרמוניה נהדרת. האופנוע עובד נהדר, מגהץ נהדר. אני חושב שהאופנוע הזה הוא מתאים גם למתחילים וגם למקצוענים, בזכות זה שהוא כל כך ליניארי ומצד שני יודע גם לתת הרבה למעלה. גישה אחרת ומרעננת לעומת אופנועי המוטוקרוס היפנים שאנחנו מכירים.